אקטואליה ופסיכולוגיה איתי, דוקטור ריף גנרדי ואורחים, בכל יום שני, בשעה 11 בבוקר, ברדיו החיים הטובים. בוקר טוב, אני שמחה להגיש את תוכניתנו הרביעית, אקטואליה ופסיכולוגיה. נושא התוכנית שלנו היום הוא אנואר, שותפות נשים יהודיות וערביות. והיום יש לנו שתי אורחות, חברות שלי. אבתיסאם מחמיד, פעילה חברתית, יועצת לענייני נשים במועצה המקומית של פרדיס, מנהלת פרויקט להיוולד מחדש באמצעות עמותת שין, שמטרתו לקדם נשים בכפרים חברתית וכלכלית. יונת קלר, פעילה פמיניסטית בפרויקט להיוולד מחדש ובקבוצת שין, ומנכלית משותפת עם נחמה דיכנה בעמותת עלייה לזכויות ילדים והורים. אנואר פירושו אור, נכון? נכון, אורות. כן, עד כאן, אני זוכרת שבחרנו את השם. חברנו יחד, זה היה ב-2002, פעילות ערביות ויהודיות, והקמנו אותו באמת באפריל 2002. הרעיון נולד בדיונים שהתקיימו באותה תקופה בפרלמנט הנשים, בהנהגתה של פרופסור אסתר הרצוג, גם חברה שלנו. אני עדיין זוכרת את ההתרגשות והשמחה האישיים שלי להיות חלק מיוזמה זו. רצינו, חלמנו, לקדם נושאים חברתיים ופוליטיים, ובפרט סוגיות של מעמד האישה בחברה. העניין העיקרי שלנו היה הקשבה הדדית. אנו רואות חשיבות רבה ביצירת מעגלי קשר הולכים ומתרחבים של נשים משתי האוכלוסיות, במטרה לקרב ביניהם, לבאר דעות קדומות ולפתח פעילות משותפת בחיי היומיום. הנה, אני עשיתי תזכורת, אני פתחתי גוגל, לא תאמינו, ואני נדהמתי לראות את השפע. בואו נעשה קצת תזכורת. ב-2002 עשינו סוף שבוע בשפעים, זה היה חנוכת בית של התנועה, מטרות, עניינים, התקרבות. בפקיעין, על זה עוד נדבר, עשינו סוף שבוע על הנכבה. זה היה חתיכת סוף שבוע. עשינו גם התכנסות עם תנועת אחותי, שזה תנועה של נשים פמיניסטיות מזרחיות, בערערה. ואחר כך בקלנסואה עשינו משהו שקשור בבחירות, ועוד ועוד ועוד. ואני זוכרת את הפעילות האחרונה לפני שהעניינים קצת דאחו, היה ב-2009 על מדיניות גזענית נגד ערביי ישראל. האורח שלנו אז היה חיים יבין, ובין לבין עשינו עוד דברים רבים שנעים להיזכר שאנחנו לא בזבזנו את הזמן. אבל עם הזמן הפעילות הלכה ודעכה, וכמובן שהצטערנו, ניסינו להבין, ובימים אלה קמה קבוצת פעילות ובראשן שתיכן, אבתיסאם ויונת, במטרה לחדש את פעילות התנועה, וכאן אנחנו נתחיל את שיחתנו. אני שואלת את שלושתנו בעצם, מה ינואר בשבילנו, אבתיסאם? אנואר זה שם ערבי, שבפירוש שלו זה אורות, ואני כאבתיסאם אחרי 2000 הרגשתי צורך להתחיל לחפש את החברות שלי הכי קרובות, החברות היהודיות, ואז בקשתי את פרופסור אסתר הרצוג וסיפרתי לה שאני זהו זה, הגיע הזמן לעשות משהו ביחד, ובאותו מקביל היא גם אמרה שגם אצלה זהו חזק, וככה התחלנו את הסיפור. אחר כך אני פגשתי את יונת במפגש הראשון, ואני זוכרת גם מה אמרתי לה, כי בדיוק התחילה לדבר על השואה, ואני פתאום עוצרת ואומרת לה, לא מעניינת את הסיפור שלך, כל הזמן הבן שלך פה, הבן שלי. לקח לי 5 שנים כדי להכניס את האחווה והאהבה כחברה מול חברה, ולהקשיב לסיפור של יונת, ולפחות גם. כן. אז הנוער, שזה אורות בשבילי, זה לגרש את החושך, ולהתחיל לשים עוד אור קטן ועוד אור קטן, עד שכל המדינה תהיה מוארת. וואו, נורא מרגש. מזדהה עם כל מילה, יונת. כן. כן. מהי קבוצת הנוער בשבילי? אני
גדלתי בקיבוץ, והיו שם די הרבה פועלים ערבים, בביוב, בכל מיני. ואני תמיד רציתי, תמיד, מאז, להכיר אנשים ערבים, וניסיתי, היה נהג מיניבוס, הזמנו אותו הביתה, הזמין אותנו אליו וכן הלאה. ואז אמרו לי, מקימים קבוצה של נשים יהודיות וערביות. אמרתי, וואו, מהשמיים, לא מהשמיים, מהארץ שלנו. וזהו, באתי לפגישה, ואמרתי, סוף סוף, סוף, סוף. ואני מוכרחה לציין שהמפגש הזה והאימות הקטן עם אבתיסאם היו התחלה של משהו מאוד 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 חשוב בשבילי עד היום. כן, אני חושבת שהחוויה שלי מבחינת מה שאני חשבתי שאני יודעת על ערביי ישראל היא מאוד דומה. בעצם לא ידעתי כלום. אני בתוכי הרגשתי שאני רוצה, אבל לא היה לי בכלל את הכלים. באחת התוכניות, תוכנית השנייה, עשינו חן בן זוגי, דוקטור חן ארדי, על גזענות. ובין השאר גם דיברנו על הנושא הזה. והוא שאל אותי, אנחנו שאלנו אחד את השני, איפה אנחנו פוגשים את הגזען הקטן בתוכנו. אני אמרתי לו שכחוויית ילדות, אני זוכרת שכל מה שעניין אותי זה להתחבר לאנשים. לא אכפת לי מי הם. באמת, אני זוכרת שהיה לי חבר ערבי תקופה מסוימת, הייתי נשואה, נשואה ראשונים, היו לנוצרי שהוא אחר כך התגייר, אבל זה לא הרגשתי את הגזענות, אבל הרגשתי שאני לא יודעת מספיק על האנשים שגרים בינינו. וככל שהתבגרתי, אני הבנתי שיושבים פה מאות אלפים, היום זה 20% של תושבי המדינה, ואני לא יודעת כלום. אז בשבילי, הנוער היא בבגרותי, הרי 2002 כבר הייתי אדם בוגר, היא סוג של זכות. זכות להיות חלק מקבוצה שמתמודדת עם דיכוי. כלומר, אני שייכת לקבוצה המדכאת, ואני עוד אדבר על זה. מה זה עושה לי? ואני מרגישה שחיי מתעשרים מקרבה זו, לא מלקרוא מאמרים על התרבות הערבית או להכיר את המאכלים. זה יופי, אבל זה לא מספיק לי. אלא הקרבה הרגשית, שהיא באמת במבחן השנים לשמוע את הסיפורים ולבחון את עצמי, מה עושה לי הסיפור. הסיפור של הנכבה על כל מרכיביו, מה זה עושה לי כבן אדם, איך אני כיהודייה, כציונית, מה אני עושה עם זה. וחשבתי בעיקר, בגלל שאני גם מגדירה את עצמי כפמיניסטית, יש לי רגישות רבה לאפליה. אני זוכרת מפגש אחד שהיה לנו עם קבוצת אחותי, עם נשים פמיניסטיות מזרחיות, שהייתה לי מחשבה אירונית ש לערביות הישראליות יותר קל עם האפליה מאשר למזרחיות יהודיות, כי האפליה נגד ערביות וערבים בכלל היא מוכחת, היא קיימת, היא נראית, והמזרחיות חובת ההוכחה עליהם. אז זה מין אירוניה כזאת שחלפה בי. וזהו, זה היה הדבר ש במשך כל השנים אני כל הזמן חיפשתי איך להתחבר ובאמת לבאר מתוכי כל רגש של זרות שהוא מאוד מאיים עליי. אני לא סובלת את עצמי כשאני חשה זרות לאנשים, זה קשה לי עם זה. וזה מביא אותי לשאלה השנייה והנוקבת, הרי זה כל כך נפלא היה, ובכל זאת ב-2009 זה נגמר, ואנחנו עכשיו באות לחדש את זה. באילו קשיים נתקלנו בכל הסיפור הזה? כן, ולמה זה הגיע, הפעילות הגיעה לסופה ולתחילתה המחודשת, שזה בסוף. ככה, קשיים
לא היו רבים בהתחלה, להפך, הייתה חדוות עשייה, כל אישה, היו 5 מנהיגות ערביות, אבל מנהיגות מדהימות מ6 כפרים שונים, והנסו כל אחת ביישוב שלה, בעזרה שלנו וכן הלאה, דברים מדהימים. כפרים שלמים הגיעו, ראשי מועצות הגיעו לתוכנית על על הבחירות בקלנסואה, לקראת הבחירות, כן, שהזמנו נציגים מכל מפלגה וכן הלאה. אז באמת היו דברים נפלאים והיו חוויות מאוד מאוד גדולות. קצת קשיים היו בנושא של בכל זאת יהודיות וערביות, ולדוגמה, שתי דוגמאות, בפקיעין עשינו את הכנס על הנכבה, היו 80 נשים, שזה הרבה. אני רוצה לומר שחלק מהנשים הערביות לא כל כך התעניינו בנושא, והיה רעש ומאומה והיה קשה להשתלט, אבל אלה שהתעניינו, והיהודיות, חלק מהיהודיות, היה להן מאוד קשה, והן באו בטענות אליי ובכלל, ומה עם הסבל שלנו? הקורבנות, כן, המפורסמת. ואני אמרתי להן, אני נדהמתי קודם כל שהן לא מסוגלות לשבת ולשמוע את הכאב של הצד השני. אבל זה לא עזר, מה שלא אמרתי לא עזר, וכשחזרנו הביתה הן כתבו לי, הקבוצה הזו, מכתב שהן מבקשות שנעשה מפגש חוזר, לא חוזר, מפגש נוסף על הסבל שלנו, שזה מה שאמרתי להם, שאפשר תמיד לעשות בוודאי עוד מפגש, ואם לא הן עזבות את הנוער. אז כתבתי להן בחזרה ש אני שמחה שהן ביקשו את זה, ואני מבקשת מהן שהן תארגנה את המפגש הבא, שבו נדבר על הסבל שלנו. כן. זה היה הסוף עם הקבוצה. טוב, בהמשך, אתן תספרנה אולי למה הפסקנו את הפעילות. כן. אבתיסאם, כן. תמיד אני זוכרת בכל מפגש שמדברות אנשים הערביות הבשוניות, שמחכות ללילה, כדי שיהיה רקודים ושמח ושירה. ונשים פשוט פתחות את הקול שלהם ואת הגוף שלהם, ואז אני רואה את הצד החברות של הידיעות, כאילו, וואו, חברות ערביות רוקדות ושרות, אני רואה כל כך בשניות. אפשר להוסיף מילה? כן. שאני תמיד אמרתי שהערביות מביאות את השמחה והיהודיות מביאות את הדיכאון. אז למה, כאילו, כשאני מדברת על הקטע האחרון הזה, שכל כך מתנות לפגוש נשים, חברות יהודיות, ולחכות לרגע שירקדו ביחד, כאילו שערי השמיים פתוחים לזה. ואני מאוד הייתי עצובה לשמוע שלמרות כל מה שעשינו במשך כל השנים, זה נעצר כמובן בקצת כעס מהחברות שלנו היהודיות, אבל אני כאבתיסאם הייתי חייבת להמשיך את הדרך. נקטענו מהנוער, אבל לא נקטעתי משין, והמשכתי דרך שיר לעבוד עד שהגיע היום שאנחנו חזרנו, ויש לי אחות שהיא בלוי יונת, שעקב העבודה המשותפת אני והיא, לא רק דרך העבודה של שין, פתאום אנחנו חברות, מבקרות בתוך הבית, אנחנו מתקשרות אחד לשנייה. זה עשה לי עוד יותר להגיד, הרבה נשים כמוני בטח מחפשות עוד מישהי בצד השני כדי שתתקרב, וזה עושה המון למען השלום הפנימי. לא מדברת על הבוטיק, השלום הפנימי שלי והשקט מול החברה השנייה, אני רוצה אותך, אני אוהב אותך, תמיד תשארי על זה. זה כבר ההתמודדות, אני עוד ככה קצת בתוכי אני מתבוננת על הקושי, זה גם בשביל ללמוד איזשהו שיעור לפעם הבאה. ואני חושבת שאני, כל פעם שאני קוראת עיתון, פותחת את העיתון בבוקר ואני שומעת את הקולות גם של הימין, של חברי הכנסת, אני בעצם פוגשת את מה שפגשנו אז ב-2003
בסוף השבוע בפקיעין על הנגבה. פגשנו את זה שם ברמה מקומית. היינו 80 נשים, אבל אני בעצם פוגשת את הדבר הזה ברמה ארצית, שהלכה משנת 2003-2015 עכשיו, זה הלך וגדל, וזה אומר ככה, שהמדכא, הוא לוקח לעצמו את הפריבילגיה לדבר גם כמדכא, בלי שהוא קורא לזה בשם, וגם כקורבן. ואז אין מקום, אין מקום לקורבן האמיתי בעצם, אין מקום לזה. וחוסר היכולת של החברות היהודיות שלי, שאני רואה את עצמי אוהבת את המדינה וציונית, לא פחות מהן, להקשיב לסיפורי הנגבה ולבוא מיד, אבל תראו גם מה קרה לנו, כאילו שמישהו ייקח לנו את הכאב שלנו. אנחנו לא בסימטריה בעניין הזה. זה כל כך הפריע לי, וזה המשיך להפריע לי לאורך כל השנים, והחלום שלי זה שניקח אחריות כיהודיות על חוסר הסימטריה הזאת. יש לנו איזשהו תפקיד פה. אני רוצה שוויון, אבל אני דורשת מעצמי לתת עוד משהו שאני לא מצפה מהצד השני. אני לא יודעת אם זה טוב או רע, אבל ככה אני מרגישה. דווקא אני רק רוצה לשים משפט שזה עלה לי עכשיו. אמא שרנדה, חברה שלנו, היא פשוט חוותה מולה, אבא שלה שנרצח מול העיניים שלה. עמדה וסיפרה את הסיפור, לא של הסבתא שלה, אלא שלה, מול אבא שלה. והיא סיפרה את זה, איך זה היה, ואיך כל הכפר נמלט ללבנון, ואיך אחר כך כולם חזרו. ובסוף הסיפור הזה, שהיא הסכימה להגיע בכלל, וספר את זה אחרי 50 שנה, זה בעצם נתן לה אפשרות להגיד משהו שקורה לה פה, והנה נפתחת ורוצה להיות עם החברת יהודות. זאת אומרת שאבא שלה נרצח, כן, בידיים של הישראלים. וזה פתאום העיר את הצד השני והקורבן שלו. איפה אנחנו בסיפור? אני זוכרת את הרגע הזה. אוקיי, אנחנו נעשה עכשיו אתנחתא מוזיקלית. אבתיסאם, את הבאת לנו שיר מאוד מעניין. בבקשה. שיר לפיירוז, וקוראים לו נחנה ולאמר ג'ירן, אנחנו וירח השכנים, בגלל שאנחנו ומושבת זכן יעקב, הר מול הר, והריח יוצא באמצע, והוא כבר לא יודע שזה מושבה יהודית וזה כפר ערבי. הוא מאיר את שני הכפר במושבה. אז אהבתי את השיר הזה, ואנחנו מקווים עם הירח ועם העבודה שלנו נאיר גם עוד פעם את כל האנשים. נהדר, בבקשה. قمر جيران بيته خلف تلال بيطلع من قبال بيسمع الألحان نحنا والقمر جيران عارف موعدنا ودارك كبر
וקודם כל, זה קול מלטף יש לה. תודה על ההסבר הזה. נכנסתי לאווירה. לפני שנעבור, כן, לפני שנעבור לחלק הבא של תוכניתנו, נזכיר למאזינינו שהצטרפו אתה, שאנחנו בתוכנית אקטואליה ופסיכולוגיה, איתי דוקטור רבקה נרדי, לצידי האורחות אבתיסאם מחמיד, פעילה חברתית, ויונת קלר, פעילה פמיניסטית. נושא תוכניתנו, הנוער, שותפות נשים יהודיות ערביות. ושאלתי אלינו היא, האם הנוער יכולה להיות תנועה עממית, שוויונית והפוליטית? אבתיסאם. אנחנו בתוך המדינה הזאת, פוליטיקה זה משפיע על שנינו. וכל שנה וחצי יש לנו מבצע, לא, עכשיו לא אומרים מלחמה, אומרים מבצע. ובגלל שהמשפחה שלנו הראשונה, הפלסטינים, אז תמיד ברגע שיש מבצע, אנחנו רגשית מסתכלים על המשפחה שלנו בלכב. למרות זאת, אני כן מאמינה שהתנועה הזאת תנועה שוויונית על פוליטית, בגלל אם אנחנו רוצות ללכת בדרך שאנחנו חושבות שזאת הדרך לקרב בינינו, אז ואנחנו כבר הגענו להבנה, אין שום בעיה, ההפך הוא נכון. כן, אנחנו יכולות בגדול, והתוכנית שלנו רחבה, וזה עושה לי מאוד בלב שמחה ומרחיבה עוד את הלב. מה את חושבת? הייתי מאוד רוצה לקוות, מאוד, כי זה בעצם החזון שלנו, עם הנוער או בלי הנוער. אני לא יודעת, אני יודעת שזה אפשרי בקבוצה שלנו. גם ככה הפוליטיקה תמיד מרימה את ראשה מדי פעם, וזה בסדר. ראשה הוא לא מכוער, הוא כואב, הוא קשה. נגיד שהייתה מלחמת לבנון השנייה, בדיוק היה צריך להיות לנו כנס בנצרת, וביטלנו אותו. נכון, אני זוכרת. ולא דיברנו. חוץ ממבטיסם, לא דיברנו בינינו, הנשים היהודיות והערביות. ולקראת הסוף, שראו שזה פגע גם בערבים וכן הלאה, אז פתאום אחת החברות רק די הזמינה אותנו לעזור לה בקייטנה לילדים ערבים. ואז היה כנס, וזה גם לא היה קל. זה לא היה קל. אז זה תמיד יהיה בינינו. אנחנו רוצות, כמובן, ובשביל זה אנחנו נפגשות לשנות את זה. לצערי, אלה שרוצים לשנות, אנחנו עדיין מיעוט. והחזון שלנו אז באמת היה לפתוח את זה למעגלים כלל ארציים. וכבר, לא יודעת, לא היה לנו כוח. זהו, אז אמן, הלוואי, אבל לאט לאט. כן, אני מאמינה שהאישי הוא פוליטי והפוליטי הוא אישי. והניסיון להפריד, אגב, לא רק בנושא שלנו, גם בנושאים משפחתיים. כמעט כל מהלך אישי יש לו היבט פוליטי ברמה החברתית. ובמיוחד בשדה שאנחנו פועלים, שכולו מוקשים של אפליה ודיכוי. האם באמת אוכל, אני שואלת, להיות בגובה העיניים עם אישה ערבייה, כאשר דעותיי הפוליטיות, אני מדברת לא על עצמי, אלא כאישה, דעותיי הפוליטיות מגבות את הכיבוש ומלאות דעות קדומות על הערבים. האם זה ייתכן? האם אני יכולה לדבר איתה על מתכון של עוגה, על בעיה עם הבעל, על יוקר המחיה, כשאני באה ממקום, לא רק שאני שייכת לקבוצה הזאת, אלא שאני גם חושבת שזה בסדר, אני עושה הפרדה. האם ההפרדה הזאת ייתכן? האם יכולה לצמוח חברות אמת בתנאים מזויפים אלו? מסופקני. אגב, זה נכון לגבי יחסים עם כל אדם הנמנע עם קבוצה עוברת דיכוי ואפליה. אבל נכון שבתיים עם ערביי ישראל שהם כאילו שייכים אלינו, אבל הם גם לפלסטינים. תמיד זה מסובך. אנחנו רוצות, או חלקנו רוצות, ואולי בצדק שהתנועה תהיה עממית, שהמשותף בנשים יפצה על הפערים המחיבים הללו. אנחנו אומרות לעצמנו, בואו נדבר על המשפחה, על הילדים, על סוגיות נשים מחברות.
אני בטוחה שיכול לצמוע מכך משהו יפה וחברי, ואולי זו דרך נכונה להתמודד עם דעות קדומות וגזענות. אבל משהו בתוכי מתקומם. זאת אומרת, אני חושבת שזה יופי, אבל בפנים בפנים משהו אומר לי, לא, זה לא יכול להיות. האם זו הדרך לרכוש אמון? אני זוכרת את החברות שלנו, ערביות, המודעות, המנהיגות, שהיו אומרות לי, רבקה, את תמימה, זה לא ילך, איך את חושבת? והיו ממש מרפות את ידיים, אני אומרת, לא, בואו נאמין. ואני... הם דוחות, אני חוויתי את זה, את היד המושטת. בשל הדעות הקדומות שלהם עלינו היהודיות, שלא מבינות, אנחנו לכאורה לא מבינות שום דבר ממה שעובר עליהם. הם גם מקבלות על זה הוכחות. וזה מצער אותי מאוד. ולכן ככל שעברו השנים, אני יותר ויותר רואה שלנו מבחינתי, העתיד שלנו הוא כן לחבר בין האישי והפוליטי. לא להסתיר את דעותינו, לא להגיד, לא להסתיר את האמירה שלנו הברורה, שרואה את הדיכוי, שזה משהו שאנחנו לא רוצות אותו, שאנחנו נגדו. לא להסתתר רק מאחורי הדברים שמחברים בין נשים. כך אני, ואני בהחלט זקוקה להתנחתה מוזיקלית עכשיו, אחרי הנאום הזה. יונת, תעזרי לי. אני מוכרחה להוסיף שני דברים, שבכנס הראשון בשפיים, אני דיברתי עם תמר גוז'נסקי, כי הרגשתי שמאוד חסר לי האלמנט. כן. והיא אמרה לי, תראי, מהניסיון שלי, אם אתן רוצות להמשיך כקבוצה, עזבו את זה בשלב הזה. ושמענו בקולה ונשארנו קבוצה. השיר שאני בחרתי זה שיר שאבא שלי מאוד מאוד אהב. הוא נקרא לילה לילה, של אלתרמן ונדמה לי וילנסקי. כולם מכירים את השיר, שר אותו אריק איינשטיין, שיש לו קול מדהים. בבקשה. לילה לילה הרוח
צמרת לילה לילה רק את מחכה נומי נומי הדרך ריקה נומי נומי הדרך ריקה ולפני שנעבור לחלק האחרון של תוכניתנו, נזכיר למאזינינו שהצטרפו אתה, שאנחנו בתוכנית אקטואליה ופסיכולוגיה איתי, דוקטור רבקה נרדי, לצידי האורחות שלי, אבתיסאם מחמיד, פעילה חברתית, ויונת קלר, פעילה פמיניסטית. נושא תוכניתנו, הנוער, שותפות נשים יהודיות ערביות. ושאלתי האחרונה, בעצם אולי הכי מסקרנת, למה לחדש את הנוער, אבתיסאם? זה להחזיר את האמונה בתוך הקבוצה, ואם נפלנו אז לומדים איך לקום, לתרומם וללמוד, ותמיד אנחנו תהיה לנו נפילה ונחזור עוד פעם. הנוער בשבילי עכשיו, אני רוצה להדות לעמותת שין ולכל החברות שלי שעזרו לי מ-2009 עד היום להיוולד מחדש, אני והקבוצה שלי, שכל החברות פשין, הם עשו את עבודת קודש בהתנדבות. זה נתן לי כאילו עוד יותר אחרי להיוולד בחדש שאנחנו עשינו בכמה כפרים, פתאום הכירו מה זה שין, והכירו מה זה שותפות בין חברות יהודיות ערביות. שוויון זה, שין זה שוויון ייצוג נשים, כן. שגם אנואר הייתה חלק מהתוכנית משין, ואז פתאום אנשים עצמן רוצות להיות עוד יותר קרובות, עד שאנחנו נוסענו עוד פעם, אני ביד ועוד חברה מאיה לאיסטנבול ביחד, וחווינו חוויה מדהימה שם. אנואר בשבילי זה הילד שלי, שאני רוצה שיגדל במשפחה בריאה, עם אבא ואמא, והוא יביא לנו את השלום. עוד פעם מדברת על השלום הפנימי שלנו, על האחווה. ואם חלק מנשים לא ירצו לשמוע אותי, זה לא אומר שהם לא רוצות אותי, זה אומר שיש להם מחסום פנימי. ובאיזה שלב שאנחנו מתקדמות, זה כמו גדר שאנחנו רוצים לאט לאט להוריד אותו, ולשים במקום הגדר גשר. קוראים לגשר לשלום. יפה. כל כך מחמם את הלב לשמוע אותך. יונת, כן. כן. אני מוכרחה לומר שהרעיון הסתובב כל הזמן בשטח, אבל פתאום כשנגמר הפרויקט להיוולד מחדש, והוא עלה, אני קפצתי. אני זכרתי את התקופה הנפלאה שפעלנו, ובינתיים הכרנו ככה בנשים ערביות ונכירו נשים יהודיות וכן הלאה, ובלי לחשוב אפילו מה אנחנו רוצות, אבל קודם כל התחושה של האהבה ההדדית והקשר ההדדי. האמת היא שאני נזכרת שהקבוצה בפעם הראשונה הייתה נקראה מנהיגות נשים יהודיות וערביות, העצמת מנהיגות נשים יהודיות וערביות. מה זה יהיה עכשיו? האמת היא, מותר להגיד את האמת? שאני עוד לא יודעת. אני רק יודעת שבגישה ראשונה אמרנו שתהיינה בין 40-50 נשים, קיווינו, זה כמו מעיין, לא מפסיק לזרום. בנשים מתקשרות ומתקשרות ומתקשרות, ואני האישה הבאה, אני כבר אצטרך להגיד לה שאין מקום. אז אני, ואנחנו בפגישה שתהיה בנצרת, נתחיל בשאלה הזאת, מה אנחנו רוצות שהנוער תהיה, ונשמע את כל הנשים ונראה לאן נושבת הרוח.
כן. ונקווה לטוב. נכון. רק לטוב. השאלה למה לחדש את אנואר היא שאלה שאני פוגשת אותה באופן, בווריאציה מסוימת כמטפלת, שאנשים באים אליי לטיפול, והם שואלים לא פעם, אז בשביל מה? וזה קצת כמו בשביל מה לחיות, כי הרבה סבלנו וראינו דברים קשים, אז בשביל מה, בשביל מה לקום? ומבחינה מסוימת השאלה הזאת היא נוגעת במקום הכל כך עמוק שיש כנראה אצל כל בן אדם, שהוא לא בטוח ששווה לנסות שוב אחרי שהוא חווה כישלונות כאלה ואחרים. וכאן, כאן אנחנו לא לבד, אנחנו קבוצה, אבל השאלה היא עומדת במקומה, בגלל שאנחנו צריכות לגייס סוג של אנרגיה שהיא אומרת, למרות הכל ועל אף הכל, כשבשבילי זה לא רק מה שקרה לנו כקבוצה, אלא גם מה שקורה לנו בחברה הישראלית, שהיא הולכת ומקצינה, והווכחנות האידיאולוגית היא מאוד אלימה. ואני מוצאת את עצמי שאני כל כך רוצה את זה, כמעט כאקט תרפויטי בשבילי, סוג של ריפוי, משהו מאוד אנוכי. אני רוצה להרגיש שאני חלק מריפוי, לא מקלקול. למרות הכל, זה כמו הילד ששם את היד בסכר, משהו כזה. אין לי יומרות, אני לא יודעת איך יהיה, ואנחנו בני אדם, ואנשים מביאים המון רגשות, לא כולם חושבים באותה מידה. אבל אני מאוד מתרגשת לקראת האירוע, ואני אבקש מכם שקצת אתם תכננתם אותו. ב-12 וב-13 ביוני יש לנו סוף שבוע שהוא התחלה חדשה שלנו בנצרת, והשאלה אם עוד אפשר להזמין אנשים, אז יונת... לצערי, אנחנו כנראה מלאות, כי המלון... אבל נזמין לפעם הבאה. לפעם הבאה, ובכלל, להיות שותפות. נשים יהודיות וערביות, תגידי את זה בערבית, אולי מישהי... אהלן וסהלן, בג'מעי אל-אחוואת, אנתן מנדמת אלנה, בג'מעי אנואר. אני רק רוצה להוסיף שהתפיסה... הארגונית שלנו, אבל היא גם אנושית, שהייתה לאנואר, זה... לתרגם. שמדברים, כל אחד מדבר ולא מתווכח, כי כשהיינו מתווכחות זה לא נגמר טוב, ואכן אנשים עשו את זה, ותרגמנו כמה זמן שזה לקח, זה הכפיל את הזמן מעברית לערבית. הפשוט של חברה שלנו רק במסך. ולהפך. מה? זה בעקשנות של חברה שלה נרגדה מסלחה. נרגדה מסלחה, כן. שהיא מדהימה. איפה היינו? לא, את יודעת מה שזה מזכיר לי, אני מצטערת על האסוציאציות הטיפוליות שלי, אבל זה בעצם הסוד של טיפול זוגי. שאת לוקחת שני אנשים, או שתי קבוצות, ובסך הכל, אחרי שניפינו את כל הקשקושים, בסוף מה שנשאר, זה בואו נשמע אחד את השני, נשמע אחד את השני, אנחנו נגלה שאתה בן אדם ואני בן אדם, אני כל יום עושה את זה עם זוגות. אנשים באים, מספרים לי, אנחנו רבים, אנחנו זה, זה. למה מתווכחים? אז הרעיון הזה של מעגלי נשים הוא לא רעיון מקורי שלנו, אבל אנחנו יישמנו את זה... מעגל הקשבה. כן, בריבוע. כי התרגום הוא יצר משהו אחר, יצר את המרחב ש... מכריח אותי לשמוע כל דבר פעמיים. רגע, זה דורש סבלנות. ואולי אם אני אשמע את זה בפעם השנייה, אפילו שזה בשפה שאני לא מבינה, אולי דווקא עכשיו אני אבין משהו. כי בזמן שיש לי להקשיב, ואני לא מתכננת את התשובה, אלא אני רק שומעת את המוזיקה, יש בזה איזה משהו שהוא יוצר מציאות חדשה של... של הקשבה. אז לך גם לא לקפוץ על איך שאני גמרתי לדבר בתום המחשבה שלך, מה את רוצה לענות לי. נכון. כי ברגע שמקשבה מהלב, את הראש שלך נקי, כי את רוצה לשמוע מה אני אומרת, אז את לא מתכנית לתקוף אותי. נכון. אז מה יהיה בתוכנית, באמת? תציגו אולי את התוכנית ב2-3 דקות, כי זה מעניין מה נעשה שם. מה נעשה שם? תסעה, מה נעשה שם? לא, יש תוכנית יפה מאוד. כן, כן. אנחנו, קודם כל, כמו שאמרה יונת, מתאספות,
לחדש את אנואר. בפגישה אנחנו גם נשאל, כי מה שאהבתי עוד פעם בדרך שין, לנו כערביות, של המתנסות, שמה שאנחנו חושבות, הן פשוט מקשבות מעומק, והפעם אנחנו אחד תקשיב לשנייה, ומה שיוצא בתוך התוכנית, וזה אנחנו נצא לפועל. זאת אומרת, כאילו הסיר ריק, אנחנו נבשל ביחד, ונאכל אותו. Okay. אז סדנה אחת באמת תעסוק בלאן פנינו, ומה המוטיב המרכזי שלנו ומסביב, אבל זה לא יתבנה ביום אחד, זה נכון. לאט לאט. אחר כך נראה סרט שבטח רבים רבות ראו אותו, מים ואהבה. זה על חוויה של נשים באיזה כפר נידח שמביאות מים לכפר. פרוק. בערב נעשה, ואז יהיה לנו דיון עם בחורה ששכחתי, תסלחי לי, שכחתי את שמה, שהיא מומחית לסרטים שעוסקות בנשים ונעשו על ידי נשים וכן הלאה. ובערב מסיבה, כרגיל, בכיף. למחרת אנחנו נעשה עוד מפגש שיעסוק ב... התכונן לעתיד. לא, רבקה, נו. בגזענות. בגזענות. בדעות קדומות. בדעות קדומות וגזענות. כן. ואחר כך אנחנו יורדות מהמנזר המקסים שנשען בו במדרגות עד למטה לנצרת. יש מדרגות מדהימות כאלה. למנזר קוראים סנטה מרגלית. סנט מרגרט. ולמטה יש לנו מדריך טיולים שיקח אותנו ויראה לנו כל מיני זה, שזה גם חלק מהימים, אי אפשר רק לדבר כל הזמן, ואז נאכל ביחד ארוחת צהריים וניסע הביתה. זה עושה תיאבון, זה עושה תיאבון רוחני ובכלל. אני נותנת את הטלפונים שלכם לכל אישה שמוצאת עניין, אז יונת קלר 0544-601-766, אבתיסאם מחמיד 0547-433-956, מי שרוצה גם להתקשר אליי, רבקה 0506-323-3363. ואני לסיום, אנחנו ממש מתקרבות לסיום, אני רוצה להודות לכם, אני רוצה לחבק אתכם, אתם מקסימות חברות שלי, לשתי אורחותיי, אבתיסאם מחמיד ויונת קלר, שבלעדיכן הנוער לא הייתה מה שהיא, ולא רק עבורי. בשבוע הבא אקדיש את התוכנית לנושא קשר בין דורי, באורחת שלנו תהיה דנה הררי, שדרנית הרדיו הוותיקה. ולסיום אני בחרתי... אפשר להגיד לך תודה? גם אני, שוקרן. תודה לרבקה, תודה, תודה. שוקרן. בשמחה. ולסיום נשמע את השיר הנפלא שאני תמיד אהבתי אותו, ולא היה בינינו אלא זוהר. מילים לאה גולדברג, לחן דני ליטני, בביצועה הנפלא של צילה דגן. בבקשה.
פנינו אל הסוף זוהר ענף של השכמה ברחוב כפרי ולבלובו של גן בטרם